תומר, מה אתה יודע על ניקוי נרוסטה? שזה תמיד יוצא לי עם כתמים מגעילים. נכון, כי אנשים סתם מסתבכים. כל מה שצריך לניקוי נרוסטה זה מטלית לחה ומשהו לייבש איתו. ובמקרים קיצוניים של כתמים קשים, יש לי טיפ וכבר נגיע אליו. תחזוקה רגילה לכיור נרוסטה, אני פשוט משתמשת בסבון כלים, טיפה מים חמים, משפשפת וחלצפת. שוטפים. סמרטוט סחוט למות. וייבוש. אוי מטלית, אוי מגבת יבשה או סמרטוט יבש לגמרי. וזה כל הסוד. מבריקים. במקרים קלים מספיק גם רק סמרטוט סחוט וייבוש, ובמקרים קשים רוצה את הטיפ, תומר? שברי אותו. נחש. לימון? לא. קולומיקה? לא! חומץ! כן! רססו חומץ לפני הניקוי, תמתינו מספר דקות, ושוב אותה פעולה. מטלית לך וייבוש. תומר, נרוסטה זה לא רק יורים. יש כפתורים, ידיות, מקררים, תנורים, ברזים. מה שכחתי? בקיצור, כל מה שעשוי מנרוסטה, אותה שיטה, סחוט למות, מקליט יבשה, מקרים קשים, חומץ, נייר ניגוף, מרססים, מנקים, שתי דקות ומייבשים. וזה היה ניקוי נרוסטה, בלי חומרים, יקרים, חזקים ומיותרים. הנרוסטה מבריקה.